לקרוא לאורן המשנה לראש העיר. אני מכיר את אורן כאלם חמודות בגיל 16-17. אני לא הכרתי אותו בקריאה. טוב, אני כן, הוא היה הרבה אצלי בבית, ובכלל היה אחד מהפעילים הבולטים ביותר של נוער התחייה, ואני לא מופתע שהוא היום המשנה לראש העיר, לפחות המשנה לראש העיר, אני יודע מה צופן העתיד, לחלוטין אני לא מופתע. כבר אז גילינו בו את כישורי המנהיגות שהיום הוא מוכיח כאן בעיר. תודה. דבר שני, אני ככה לא מרגיש פה זר, זאת עיר המחוז שלי. כתושב מעלה שומרון, הבת שלי היום עשתה את בחינת הבגרות האחרונה בהרצוג, בבית ספר הרצוג בכפר סבא, ככה שאנחנו חצי כפר סבאים. נהנים בוודאי משירותיה, ממנעמיה של העיר הזאת. אז בהחלט משתי הסיבות האלה אני שמח במיוחד אורן על ההזדמנות הזאת, על ההזמנה הזאת. תראו, היום בבוקר אני בא אליכם משכונת האולפנה בבית אל, שהיה ככה חוויה מורכבת. מצד אחד אתה רואה 30-33 משפחות שבאמת על לא עוול בכפם, בגלל, צריך לומר את הדברים כהווייתם, בגלל רשלנות של המדינה, פונו מביתם באמצע החיים. צריך לדעת, בית המשפט אף פעם לא דן בעניין למי שייכת הקרקע שעליהם יושבים הבתים האלה. זאת הייתה קביעה אדמיניסטרטיבית של איזשהו קצין במינהל האזרחי שהפכה לעמדה של הפרקליטות שהוצגה בבג"ץ, ובעצם זה חרץ את הדין של הבתים בלי שלאנשים בעצם הייתה הזדמנות להתמודד בית משפט. זה כאילו אתה גר בכפר סבא, יבוא מישהו ויגיד הבית הזה, הקרקע שעליו הבית הזה הוא עומד היא שלי, ובמקום שבית המשפט ישאל אותך, תראה לי הוכחות אם הוא צודק או לא, הוא ישאל את אורן, את העירייה, ואורן יגיד כן, הבית שלו, ואתה בעצם כאילו מגרשים אותך מהבית בלי שהיה לך בכלל את יומך בבית המשפט. זה האבסורד הנורא, זה מה שקרה באולפן. עכשיו צריך לדעת על מה אנחנו מדברים, על מי אנחנו מדברים. אתן לכם דוגמה של האנשים שגרים שהיום פונו, וביום חמישי מפונים מבתיהם. בחור בשם דידי דיקשטיין, ששני ההורים שלו והאח שלו נרצחו בפיגוע בשנת 2000 או 2001, שיקם את עצמו, הוא היה אז ילד שנשאר יתום מאם ומאב ואח שכול גם, שיקם את עצמו, התחתן, קנה דירה בתום לב מוחלט, קיבל סיוע מהמדינה לצורך זה, ופתאום ככה מוצא מביתו בכפייה. או משפחה אחרת, משפחת גדג', שלפני 7 שנים גורשו מגוש קטיף, שיקמו לא חיכו שהמדינה תספק להם פתרון, אלא עברו לגור בבית אל, שיקמו את החיים שלהם בבית אל, ושוב, אחרי 7 שנים, שוב עוברים חוויה, אני לא אגיד אותה חוויה, אבל חוויה מאותו סוג. משפחת קוטאי, עלו מאוסטרליה, שניהם לבד, כזוג צעיר, בלי הורים, בלי כלום, בנו כאן בבית אל את החיים שלהם, פתאום מוצאים מהבית, ועוד כהנה וכהנה, מג"ד במילואים, ועוד אנשים מן הסוג הזה, באמת מיטב אנשיה של המדינה הזאת. זאת אומרת, זאת לא אדמה פרטית שאני מבין. זה אף פעם לא נדון. זאת אומרת, יש טענות סותרות. ובכל זאת, זה לא אדמה פרטית, אז אני אגיד לך, האבסורד הוא שמתנהל כרגע הליך בבית המשפט המחוזי בירושלים של בעלי הקרקע היהודים נגד בעלי הקרקע הרבים. זה טוען הקרקע שלי, זה טוען הקרקע שלי. אני לא יודע להגיד לך של מי הקרקע.
אבל הפינוי נעשה, והריסת הבתים, טאבו שהוא בלתי הפיך, נעשה לפני שההליך במחוזי הסתיים. מה יקרה אם בהליך במחוזי יתברר שהקרקע של היהודים? אז זהו, הבתים כבר יהיו מנוסרים, כביכול, זה בעצם מילה מכובסת להרוסים, כן, אי אפשר לנסר. זה לא כמו בקריה שהיה שם מישור ואפשר לגלגל את הבתים, אלא פשוט ירסו אותם. קוראים לזה ניסור, אבל השתמשו באותו אלומיניום לחלונות. אז זה מצד שני. הייתי גם בשכונה החדשה, שמכינים לתושבים, שכרגע שכונת קרוונים, קרווילות, מה שנקרא. ואתה רואה, היישוב מתפתח בפעם הראשונה מזה הרבה מאוד זמן, יש בנייה חדשה, 300 יחידות דיור חדשות ייבנו בבית אל. יש פה, זאת הייתה היום בבוקר באמת חוויה מורכבת. מצד אחד הלב צובט, מצד שני הלב גם מתרחב שבית אל אולי בזכות 5 בתים האלה עומדת להתקבל. אני חושב שההחלטה שהתקבלה גם על ידינו וגם על ידי המנהיגות המקומית לעשות את הדברים בהסכמה, היום הכל עבר למופת, בלי שום חיכוך, ודאי בלי שום אלימות. אני יודע שבקרב המשפחות שאמורות להיות מפונות ביום חמישי, יש 2 או 3 משפחות שהחליטו שהם לא יצאו ככה בלי איזו הפגנה. בסדר גמור, אני חושב שזו זכות לגיטימית של בן אדם להפגין, אז יצטרכו לגרור אותו, לקחת אותו בידיים ולהוציא אותו מהבית, גם אז לא תהיה שום אלימות. כולל אותו דיקשטיין שדיברתי עליו קודם, שאומר, תשמע, אני לא מסוגל לצאת ככה, שידפקו לי בדלת ואני יוצא. אני רוצה שיכריחו אותי לצאת. אבל ברור שהוא יודע שלא, הוא ודאי לא ירים יד ולא שום דבר, זאת הפגנה למעשה. הפגנה לא מהסוג של דפני ליף, של שבירת חלונות בנק, אלא הפגנה שקטה אני חושב שהייתה החלטה נכונה, כפי שאמרתי, גם שלנו וגם של המנהיגות המקומית של בית אל, לעשות את ההסדר הזה. אני מוכרח לומר שראש הממשלה, וגם, אני לא מהסס לומר, גם שר הביטחון, אהוד ברק, בנימין נתניהו ואהוד ברק היו מאוד קואופרטיביים בעניין הזה. אף אחד מהם לא חיפש, גם לא ברק לא חיפש דם, לא חיפש עימותים. כמו שהיו תיאוריות כאלה שהוא ירצה דווקא בהריסה אלימה כדי להרוויח קולות בשמאל וכך הלאה. אני לשמחתי רוצה להגיד שהוא נהג בהגינות גמורה וברצון לפתור את הבעיה. היום גם ראיתי את אנשי משרד הביטחון שעזרו בהעברת הבתים, ובאמת אין לי אלא דברי שבח לצורה שבה זה נעשה. אולי הוא רוצה שריון.